השביתה הזאת כבר מוגזמת. כן, אבל היא מוצדקת. אז מה אם היא מוצדקת? אנחנו אלה שנדפקים בסוף. אתה צודק. חבל שמישהו לא עושה משהו. לאף אחד לא אכפת. לנו אכפת. ולמרצים הזוטרים, להם לא אכפת? הם לא רוצים לעזור, כי אחר כך הם לא יוכלו לשבות שנה הבאה. ומה עם המועצה להשכלה גבוהה? הם בכנס בקונגו. חודשיים? הם לא יכולים לחזור לארץ בגלל השביתה בנמלים. והאגודה? האגודה? שלא יעזרו. כן. חבל שמישהו לא עושה משהו. אני מיובש. וואי, גם אני. יש עוד מים? במקרר. חבל שמישהו לא מביא.